אביעד רוזנפלד, אנחנו מגיעים כרגע למשרד עורכי דין, שבו הוא גר, עובד. תאמין לי, בתור עורך דין, לפעמים אתה יכול גם לגור בתוך המשרד. בסדר, הוא עורך דין, מסתבר. בוא נראה את זה. יש דברים שהשתיקה יפה להם. יש פתיחה. שלום. אביעד נמצא? אביעד. בהמשך שם. איפה? איזה המשך? בצד הזה? אוקיי. אביעד. בצד הזה? אוקיי. שלום. אתה אביעד? אני אביעד. שלום אביעד. אהלן. מה העניינים? אני רותם כהן. אהלן רותם. זה ג'קי. אהלן ג'קי. ואלו שידורי יורוקום. וואלה, ומשדרים עכשיו. משדרים אונליין באפליקציה שנקראת פליקסאגן. אוקיי. אז אתה יכול לראות את זה כרגע עכשיו הישר לתוך המיני סייט שלנו. אוי, יש לו מתחדה מאחורה. שים לב. שלום, יש לנו עוד מצלמה. אגב, את הצילום הזה... איך קוראים לך? נועם. שלום נועם, את הצילום שאתה מצלם כרגע אתה יכול לעלות באובי שר באתר שלנו. אובי. אובי, אובי. אובי זה... כן. בכל אופן. אני במקרה יודע מה זה עובר, אבל... אתה במקרה יודע. איזה עורך דין מפולפל. במה אתה מתעסק? אני מתמחה. מתמחה ב? דיני נזיקין. אח! איי! נועם. איי! אני... יו, אני לא מרגיש טוב. טוב, נטפל בזה אחר כך. אין בעיה, יש לנו עורך דין מצוין שיקח אותך. מצוין. נהדר. רגע, אז היא וידאו, זה סטילס וידאו, כאילו, ככה זה... היא דמות לא מוכרת מההפקה. סתם יש טוב כי מצלמה עוקפת אחריכם, מצלמת מי שאפשר? אל תרחיב, אל תרחיב יותר. בוא לא נרחיב את העניין הזה, זה באמת נושא נורא רגיש. הבנתי, אוקיי. היא פשוט מלווה אותנו כמו רוח. צל, אפילו. הבנתי. ככה, אבל אנחנו לעולם לא נחשוף אותה. אתם צופים יכולים רק לדמיין, איך אני אומר. כן? רק לדמיין! אתם ממש מפסידים, באמת. מה את עושה את זה? תיזהר, אולי בתור עורך דין, אתה לא יודע לאן אתה תתקדם עם העניין הזה. נכון. דיני נזיקין. בגלל זה אני מתמחה. בגלל זה אתה מתמחה. Apprentice. Anyway, אנחנו הגענו אליך לא בגלל שאתה כותב בלוג, ולא בגלל שיש לך אלפי מעריצים. לא. מעריצות. ומעריצות. בכלל זה. אנחנו הגענו אליך בגלל שאתה רצית. להיכלל ברשימה, בחבילה העוברת, במשחק חבילה העוברת של נוקיה N97, ומה שאתה עשית בסך הכל, זה כתבת סטטוס נורא נורא יפה ומגניב. אתה יכול להקריא לנו את הסטטוס שאתה כתבת? תיכנס. הוא נכנס לפייסבוק, בעצם זה סטטוס בפייסבוק. כמה חברים יש לך בפייסבוק? 1300. 1300 זה כנראה, זה מספיק בשביל להגיע לחבילה העוברת, אבל כנראה לא מספיק. ועכשיו אנחנו נראה איזה סטטוס אביעד זכה בו כדי להיכלל בחבילה העוברת שלנו. כן. Stack overflow as we... מה? אוקיי. נלחצת את המערכת. נלחצת באמת המערכת. עוד מעט אנחנו נראה את זה. חברים, בסדר, אתה יכול להפנות אותם ללב שלך. איך אתה חושב שזה? רגע. אונליין. זה שידורי אונליין, חברים. בסדר, זה לא נורא. תיכנס אליה, תסגור את הדפדפן. עד קונטרול דיליט, אני עושה את זה להרבה אנשים. בכל אופן. הנה, הוא קבע עם המצלמה עוד היום. יאללה, בואו. רגע. רק שהשידור הזה לא יארך 12 דקות, כן? כן. מקסימום נפצל את השידור. אז אנחנו כרגע שנייה נפצל את השידור? יש? אוקיי, אנחנו מפצלים שנייה את השידור, ואנחנו חוזרים אליכם בעוד חצי שנייה. הנה.